אזרחי ישראל, תרשו לי לומר שאני גם מתרגש מול המשבר הכלכלי שקורע את החברה הישראלית. אסור להשאיר את ישראל מפורדת מבפנים. אנחנו חייבים בתקופה הזאת, שהיא תקופה רגישה, לעמוד ביחד מול סכנות ולצעוד ביחד אל התקוות. תמיד האמנתי שמרבית העם מנהיגות זה אפשרי, זה תלוי רק בנו, ובעזרת השם כך יהיה. תודה רבה.